בסך הנעוריי, אני חושב שהתעניינתי בנושאים של חברה וגם פוליטיקה, ממש בצעירותי. גדלתי בבית שאבא שלי היה בעל השקפת קומוניסטית, בעיקר בתיכון. גיבשתי לעצמי עמדה של השקפה אידיאולוגית סוציאליסטית, עם הדגשים מרקסיסטיים כמובן. ומלחמת ששת הימים הייתה איזשהו מקום שממנו זזתי יותר לפעילות. נלחמתי בששת הימים, אבל לא התלהבתי מכל החגיגות הניצחון, והייתי, אני חושב, עם מעט מאוד אנשים שחשבו אז שבאמת צריך, זו ההזדמנות לעשות הסדר מדיני, פוליטי, פיוס בין העמים. פעילות ככה מאוד אינטנסיבית הייתה לי החל משנות ה-80 מתישהו, באמצעות או דרך הפעילות שלי בשלום עכשיו. באינתיפאדה הראשונה הייתי מאלה שהלכו לבקר בכל מיני כפרים, אני עשיתי קשרים מאוד טובים כבר באינתיפאדה הראשונה בשומרון, באזור שכם. הגיע התור של אוסלו, זו הייתה תקופת פריחה בעבודה הפוליטית מול פלסטינים. זה היה נפלא, כי באמת הייתה תחושה שהנה בכל זאת הולכים להגיע לאיזשהו הסכם. עוד לפני האינתיפאדה השנייה הייתי שותף גם לפעילויות נוספות, כמו למשל הוועד הישראלי נגד הריסת בתים, שהייתי אחד מיוזמיו ומקימיו. אז היינו עושים פעולה ישירה. זאת אומרת, אנחנו היינו קבוצה של מה שבצרפתים רואים אקסיון דירקט, פעולה ישירה, היינו הולכים ובונים. באינתיפאדה השנייה זלחתי את שלום עכשיו במידה רבה, אפשר להגיד, כי שלום עכשיו פחדה קצת שיזהו אותה עם גורמים של עוינים, של טרור. מצאתי לי מקום בבית, נגיד, במקומות אחרים, כמו למשל תאיוש. בגלל האינתיפאדה ובגלל שביקרנו בהרבה מאוד כפרים וישבנו ופגשנו המון אנשים, הובהר לנו שיש בעיה מאוד גדולה לפלסטינים למסוק את הזיתים, לאבד את הכרמים, לחיות, להתפרנס מאדמתם, מפי עמלם. הקמנו את מה שנקרא הקואליציה למסיק, ומאז אנחנו מלווים את המסיק, אנחנו מלווים את הנושא הזה כבר, אני חושב, השנה זו הייתה השנה ה-19 או ה-18 שאנחנו עושים את זה. יש פעילות נוספת כמובן שהיא בבקעת הירדן, ששם ישראל לוטשת את עיניה עוד מאז תוכנית אלון. הפלסטינים בקושי, אני לא זוכר מספרים מדויקים, יש להם כאילו זכות להיכנס, לפעול, לעשות בבקעת הירדן על שטח של משהו כמו 10-15% ולא יותר. למרבה הצער, ההתפתחות שלהם הדמוגרפית היא שלילית. וכל מה שנעשה היום זה לנסות לתחזק את הקיום שלהם. אני עושה הרבה פעמים גיוסים של תרומות בשביל לקנות יריות ובשביל להקים אוהלים שהפילו, כי המדינה הורסת, או לפעמים לשלם קנסות על רכב חקלאי או רכב כזה או אחר שהמדינה מחרימה. עיקר פעולה נוסף זה הפעילות שלנו בנגב, בעיקר עם תושבי הכפרים הבלתי מוכרים. הפעילות מאוד אינטנסיבית בעשור האחרון היה
שבכפר אל הרקיב, הבלתי מוכר, ליד רעת, לא רחוק מרעת, מצפון לבאר שבע. הכפר של כמה מאות תושבים, ב-2010 עשו אותו. אז זו הייתה הריסה הראשונה, ממש כליל. אחר כך בנו כמעט את כולו בחזרה וכל התושבים נשארו בכפר. מאז 2010 הרסו את הכפר הזה כבר כמעט 140 פעם. השלטונות עושים את כל ביכולתם כדי להעיף אותם. אחת השיטות זה לפגוע בכיס. עומדות נגדם תביעות על ההריסה ועל הדחפורים, איזה 1,800,000 שקל שהם חייבים עבור זה שהצבא, שהמשטרה והשלטונות הועילו להרוס להם את הכפר. ואנחנו, פורום הכרה, לקחנו על עצמנו אחריות מסוימת על הפעילות של הבאת מתנדבים ופעילות מחאה ופעילויות מה שנקרא פעולות בשטח, כמו למשל זריעה והשקפת העולם הבסיסית שלי היא השקפה שמאמינה שביסודו המין האנושי הולך להיות יותר טוב כל הזמן. אני מאמין היום במדינה דמוקרטית, רצוי שתהיה חילונית כמובן, מדינה דמוקרטית חילונית מהנהר ועד הים. הייתי רוצה לשיר לילדיי ולנכדיי ולכולם בעצם, לשיר מדינה שהיא מדינה חומלת, שהיא מדינה שיש בה שוויון, שהשלטון בה הוא דמוקרטי אמיתי, שיש בה שוויון זכויות, מדינה שהיא מדינת רווחה, שהיא דואגת לחלשיה, שהיא מספקת את המינימום הנדרש לכל אזרח ואזרח בחייו, וזה מספיק לי.